מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד ולוג של משפחת מרמי! אנחנו קודם כל מצטערים שהרבה זמן לא הוצאנו ולוג, גם תקופת הלימודים, גם תקופת החגים וגם תקופת המלחמה, אבל הפעם אמרנו שאנחנו חייבים לחזור ובענק ולוג 10, והפעם בוולוג גם אנחנו הולכים לקרוא את כל המתקים שבחיים שלנו לא טעמנו. ואנחנו סחבנו את אבא שלי. גם סחבנו את אבא שלי בשביל שנביא לו לטעום. חלקם אנחנו טעמנו וחלקם הוא בכלל לא טעם כלום. אז בדיוק, אז הם לקחו אותי לחנות, אמרו לי אבא אנחנו רוצים לקנות את זה ורוצים לקנות את זה, איזושהי חנות ככה מוזרה כזאת שיש בה גם ממתקים שאני בעצמי בתור ילד לא מכיר, ואמרתי היום אני חייב לבוא ולטעום את הממתקים האלה, וגם אני הבאתי איזה 2-3 ממתקים ככה שנראה אם הם יצליחו לטעום ויהיה להם טעים. אז אנחנו נתחיל, מה אתם אומרים? יאללה. מוכנים להתחיל לטעום את הממתקים, ואנחנו צריכים גם כמובן לתת חוות דעת קטנה על כל ממתק. לדבר את זה מאחד עד 10. אז אני אלך ואבחר את הממתק הראשון, אני אלך על זה, כי זה נראה לי משהו מאוד מאוד טעים. זה נראה לי זה לא הכי טוב בעולם. זה נראה כמו גלידה כזאת, אני לא יודע אם אתם צריכים לראות, אבל זה נראה כמו איזשהו גלידה. יאללה, בוא ניתן. בוא ניתן, יאללה. כל אחד צריך לקחת אחד, יאללה. כל אחד ייקח אחד. אני מתה לדעת איזה טעם. זה נראה מאוד, זה עם הקצה של שוקולד. הגלידה. הקצה של הגלידה, חברים, זה עם שוקולד בפנים. בוא ניתן. וואי, טעים. וואי, אני מקווה רק שלא לי חורים בשיניים עם כל הדבר הזה. דבי אותה, דבי. וואי. לא הכי טעים בעולם. לא? ממש טעים. טעים, נכון? ממש טעים. אולי נשאיר את זה אחר כך, תשאירו לי את זה, בסדר? אהבתי את הממתק הזה. בוא נראה איך קוראים לו. מיסק, משהו כזה. טוב, אתם תראו את העקיפה. אנחנו לא יודעים לקרוא אנגלית. בואו נשים אותו בצד. אחר כך. איך זה היה דרך אגב? 7 מ-10. איך? 7 מ-10? כמה אתה נותן לו? 10 מ-10. 10 מ-10, ואני אתן לו, הוא היה מאוד מאוד טעים, אבל בשביל שככה נשאיר את התחרות, אני אתן לו 9 מתוך 10, הוא היה מאוד מאוד טעים. ויאללה, תבחרי לנו את החטיף הבא. אני כבר מההתחלה, תסתכלו לערוץ שלי ים ורמי, ואתם תראו שמה שממש רציתי לאכול את זה. אז ים תכננה על החטיף הזה כבר הרבה זמן. כן, ולא מצאנו אותו. אז בואי נראה, את רוצה שאני אעזור לך לפתוח? עד שים תפתח. אתה, יש לך משהו בראש, אתה הולך לבחור לנו? מה? אני פותחת את זה מהסוף. אוקיי. טודום. תקשיב, תפתח את זה רגע. אני אגיד לכם מה יש בתוך. יש שם בתוך גבינה, שזה נראה... גבינה, הנה. כאילו אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל יש שם בתוך גבינה. בואו נפתח. נעזור לך. רגע. אוקיי, בואו נראה. קודם כל תראו איך זה נראה. אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, שימו לב. לא. זה נראה כמו... וואי, מה זה הריח הזה? וואי, יש ריח לא טוב. יש לזה ריח. אם זה גבינה וזה היה באריזה סגורה הרבה זמן, יכול להיות שזה גם אולי יתקלקל? יו. בואו ניתן. טוב. אהבתי. לא רע. לא רע. יש לזה ריח. ריח לא טוב, אבל טעם טעים. יש לזה ריח. כך, אתה רוצה עוד אחד? לא. ניתן עוד אחד בשביל לתת את הציון. לא, לא בא לי. אני מרגיחה את הריח ואז פתאום לא בא לי. טוב. רום, אתה הולך להביא לנו מים? כי נראה שאנחנו צריכים מים. כן, לכל רום הלך לרוק את זה, זה מגיע לו. טוב, רום הלך לרוק את זה בינתיים, כי זה רום המגעיל. כך. ים, תודה רבה, הגיע לנו מים. אז... למקרים כאלה, הנה הוא הלך לרוק את זה. ים, כמה את מדרגת את זה? 5 מתוך 10. 5 מתוך 10? כן. אני אסביר גם למה. זה חמוד, וכאילו בהתחלה זה טעים, ואז בסוף זה נהיה, לא יודעת, לא טעים ממש. 0 מתוך 10. 0? אתה נותן לזה 0? הוא באמת הקיא את זה. טוב, אני אתן לזה 5 בגלל הריח. זה נחמד, זה טעים, אפשר לאכול מזה 1-2 לא יותר, אני אתן לזה 5.
טוב, רום, יאללה, בוא נעבור... הוא רוצה רולאפס. הופה. רולאפס אבא שלי בחיים לא טעם. לא טעמתי את זה, ואני רוצה לטעום את זה פעם אנחנו ראשונה. שומעים את זה בלי גלידה, כי לא ידענו מראש, כאילו, לא קנינו מראש גלידה. בוא, אני רוצה שאני אעזור לך. קחי ים. בוא ניקח. אתה רוצה שאני ואתה ביחד נהיה? אני אקח. טוב. אבל כל אחד אוכל הכל. יאללה. אוקיי, זה רולאפס. כמובן שכולכם כבר מכירים את זה, כולכם תואמים, אני לא יודע. יש לנו עוד חבילה. לא, זה רולאפס מיוחד. זה רולאפס מיוחד, שאני לא טעמתי את זה בחיים. אני חושב שזה רולאפס מיוחדים. אני לא יודע מה אוכלים את הנייר עם זה, כאילו, מה הקטע של זה? נראה לך שאוכלים את הנייר? וואי, אבל איך פותחים את זה? זה דביק. כן, זה מה זה? זה יותר מדי דביק. סבא, תעזור לי. רגע, תן לי קודם כל אני לפתוח. וואו. אבל קראתי את שלי. וואי, זה נורא דביק. מה שאני אעשה, אני לא אפתח את הכל, בגלל שאנחנו רק בטעימות ואני לא רוצה שיהיה לי חורים בשיניים, אז אני אקח חתיכה אחת. אני דווקא כן אוהבת את זה, אבל אני לא... וואי, זה נדבק לשיניים. זה נדבק לשיניים, אבל זה טעים. טעים, בוא נראה את הצבע הכחול. זה הצבע האדום, אז אני לא יודע... בואי נראה את הצבע הכחול. אני כבר שעות מנסה לפתוח את זה. קחי ממני. שלי כבר פתוח, עד הסוף. קומסי קומסה. ככה, זה קצת דביק, זה נדבק לידיים וזה מלכלך ואני לא אוהב חטיפים שמלכלכים. ומן הסתם, אני גם לא אוהב חטיפים שנדבקים לשיניים. לא נעים לאכול את זה. אכלת? וואו, מה זה? עשית על הכל זה אכלת? כמה ביצים? כמה שיש. קחי בינתיים חתיכה קטנה. ניקח בינתיים... מהכחול ומהאדום ביחד, עשי לך איזשהו... תראו איזה נחתך. אוקיי. בוא ניתן ציונים. רום, אתה ראשון. 10 מתוך 10. 10 מתוך 10. וים? אתה. אני אתן לזה, בגלל שזה דביק וזה קצת מלכלך את הידיים, אני אתן לזה 6.5, משהו כזה, 6.5. כמה ים את נותנת לזה? 9.5. 9.5? מה זה היה עד כדי כך טעים? כן? אוקיי, בסדר. תורי עכשיו לבחור, נכון? לא, רום. רום? לא, עשיתי, רום. עכשיו תורי. טוב, אני רוצה לטעום, בא לי לטעום את זה. זה נראה לי חריף, זה נראה לי משהו מיוחד, אני לא מכיר את זה, לא היה לי אף פעם את זה, כשהייתי ילד לא טעמתי דבר כזה. מי שמכיר אותי יודע שאני תמיד אוכלת כזה וזה הכי טעים בעולם, אבל בוא ניקח כוסות מים חריף. קחי לך כוסות מים, על כל מקרה, נפתח את זה. אוקיי, אז בואו קודם כל תראו איך זה נראה, זה נראה מגניב, בואו ניקח לך גם אחד, קח. לא בא לי מכיר. תסתכלו. הוא טעים מדי. זה נראה סבבה, האמת שזה נראה גם כאילו הכי סבבה, השאלה אם זה חריף כמו שזה רשום פה. לא, תקשיבו, בפעם הראשונה זה כזה, בהתחלה זה נהיה כזה חמוץ כזה, ואז בסוף זה חריף. אוקיי, בוא ניתן. רום, רגע, אני עסוק ברולה. וואו, חמוד. זה חמוץ, אבל טעים. וואו. חכו, אני עוד שנייה. זה חמוץ אבל טעים, רום. אבל קודם אוכל את הרולה. זה חמוץ, אבל מאוד אני אהבתי שזה חמוץ. אין לזה גם ריח כמו מה שאכלנו מקודם. תשתה מים. אתה לא יודע? וואי, חריף לו. אוקיי. זה קצת חריף. אני אהבתי מאוד החטיף הזה. ואני אתן לו 8.5. מאוד אהבתי אותו. כמה אתה נותן? 0. 0? סליחה, 1. מתוך 10. גם 8.5. 8.5? וזה משאיר כתמים על הידיים, דרך אגב, כתמים בצבע גם אדום. לא אוהב את זה הכתמים האלה. אנחנו נשים את זה פה בינתיים, ונעבור לחטיף הבא. ים, קדימה, תבחרי לנו את החטיף הבא. אני חושבת שאני רוצה לאכול פיצה היום. בוא נראה את הפיצה. בוא נפתח. נראה. הוא עדיין שימו לב. וואו. שימו לב איך זה נראה, איזה יופי, חבר'ה, זה נראה ממש מגרה, זה נראה כמו פיצה אמיתית. לא לאכול. תסתכלו, חברים. הנה, הוא רוצה אפילו הכל, נורא שזה כזה טעים.
וואו. יאללה. רגע, יש לזה עוד עטיפה, שנייה. מה? כמה בתוך עטיפה? עטיפה בתוך עטיפה. ואחרי זה עוד עטיפה? זה כמו מתנת הפתעה, חברים. מי כן. שקונה את זה, קחו בחשבון שהוא צריך לפתוח. אוקיי, וואו. לא נבלגן את זה. רגע, יואו. זה לא דבוק, זה כאילו משוחרר כזה, כאילו הם ציירו את זה. אני בעצם... רום, בוא נעשה חצי מה וזה, זה, כולם זה חצי. כאילו הגבינה? לא. נראה, זה- בוא ניתן את זה. תחתכו ביניכם, אני לא. רגע. מביא לאף אחד. ניתן חלק. בבקשה. נחמד. בגדול זה גומי. זה ריח טוב. זה גומי. חשבתי שזה פיצה באמת. אבל אני שלחו באמת פיצה. וגם יש פה ציור של כמו, אתם רואים את זה? כאילו זה חריף. פיצות. אני אכלתי רק את זה. טוב, חשבנו שזה ציור של משהו שהוא חריף, אבל זה לא חריף. גומי! זה גומי לכל דבר. נחמד, לא הפתיע אותי, לא היה פה איזושהי הפתעה. אני אתן לזה 6.5, כי זה לא הפתיע אותי, זה גומי. חשבתי שזה קצת משהו שהוא מעבר. כמה אתה נותן לזה? 10. 10? למה אתה נותן לזה 10? כאילו מה שמתוק הוא אוהב. כל מה שמתוק אתה נותן לו 10? ועד כמה? 7.5. 7.5. אוקיי, בואו נשים את זה בצד. ונעבור לתור של רום. לתור של רום. רום, מה אתה מביא לנו איזה חטיף? אני רוצה לעשות בעיניים מתאימות. בואו נראה מה נבחר. סטופ! אוי ואבוי. אוקיי. האמת שזה דווקא מוכר לי מה שהוא תפס. בואו נפתח אותו. בואו נראה מה זה בכלל. לא, זה לא לוהט. מה, זה כאילו אמור להיות חריף? לא, יש אחד חריף ויש אחד לא. וואו. זה לא חריף. חברים, הוא אומר שזה חריף. לא, זה לא. זה החמוץ. אוקיי. בואו נחתוך לכל אחד חתיכה. וואי. אני לא אוהבת אותם. זה טעם של מסטיק כזה נראה, אחי. תאמו. זה כמו הרולאפס, הוא גם נתקע בשיניים והוא חמוץ. רגע, יש לי באמת חריף. וואי, זה ממש חמוץ. שונאת את זה. ממש חמוץ. טוב, זה- חושב שזה ממש חמוץ. רום כבר נחנק. אני... טוב, בוא- זה כמו הרולאפס, הוא נדבק בשיניים. הוא איזה? חמוץ. אתה רוצה? שלי גם. לא הפתיע אותי, זה נחמד. יש פה עוד טעמים, בואו ניתן גם את הטעמים השניים. ואז ניתן ציון, טוב? כן. יאללה. אני לא אספר. כל אחד שיפתח צבע מסוים. בואו נראה, תראו להם רק את העטיפות. שימו לב. את לקחת את מה? את הוורוד. את הוורוד, אבל מה זה הטעם שלו? מסטיק נראה לי, לא? יואו, נראה לי גם. וואי. אני הכי שונא דווקא את ה... טוב, אני את אטעם את זה הזה? ככה. זה הרי שבח. אח. השיניים. אני אקח ממשהו שהוא... לא, אני עדיין לא הצלחתי לפתוח עד הסוף. תביא לי את המיט שלך? לא אהבתי. זה הרי לשיניים שלך כי זה קשה. לא אהבתי. את המיט שלי. בואי ניתן שלך. תעשה לי ביס, אני... זה גם קשה, בואי נאמר לזה, זה האבן. ימי! שלי הכי טעים. אבל עדיין לא טעמתם משלי. נו, תטעם. רגע. טעים. חמוץ. הוא טעים, נכון? לא. שמי הכי טעים מכולם פה? שלי. טוב, תביא טוב? ציונים, בואו ניתן לזה ציונים. אני נותן למה שטעמנו, רגע, יש פה עוד אחד אחרון. לא, נראה, אולי זה יציל את המצב. בואו נבחר את האחרון. אולי זה יציל את המצב. אולי. הנה, פתחנו אותו. בואו ננסה, אתם יודעים מה? ניתן כל אחד ביס. מבין? זה קצת נלקח יותר מהר, טעם קולה. גם כל אני גם ביס. תביאו לי הכל. אוקיי. האמת היא שאני מדרגת את זה 2 מתוך 10, אני שונאת את האלו, אני לא לוקחת כאלה בחיים, אני אוהבת את הכחול. טוב, אז אני גם אתן ציון. הציון שאני נותן אחרי שטעמנו את כל הצבעים וכל הגדלים האלה, אני אתן לזה ציון מאוד מאוד נמוך, אני אתן לזה 2. למה? כי גם זה היה מאוד מאוד קשה לאכול את זה, זה כמעט שבר לי את השיניים. וגם זה היה חמוץ כזה, בלי טעם, בלי ריח, אז לא, מאוד מאכזב. מי ששמע אותי, אני אגיד את זה שוב רק.
אני נותן לזה 1 מתוך 10. 1 מתוך 10? כן. גם אתה לא אהבת את זה? אוקיי. אז זה הציון של זה, ואנחנו עוברים לממתק הבא. והפעם בא לי לבחור את... באמת בא לי ללכת על זה. זה נראה לי משהו מוזר. חמוץ מטירוף, אבא. זה, אתה בטוח? אתה מכיר את זה? לא, אני לא יודע. היה כזה לחברה שלי. תראי את הפרצוף שלו, יש לו פה פרצוף שהוא כאילו... טוב, יאללה, בואו נבחר, אתם מוכנים? אז למה לקחת את זה אם זה... לא ניתן. רגע. אומייגאד. אוי, אוי. זה מה שטעמתי. טוב, קחי חתיכה. יו, קטנה, אבא, קטנה. אוקיי. קח חתיכה. בואו נראה מה זה, חברים. זה מה זה? תריחו קודם כל. וואו, זה ריח חמוץ. זה ריח חמוץ. אני לוקחת חתיכה קטנה. וואו, חמוץ. וואו. תקשיבו, זה אחד הדברים הכי חמוצים שאכלתי. טוב, אז אנחנו ניתן ציון לדבר הזה, אני נותן לזה, זה מאוד מאוד חמוץ, אני אתן לזה 1 מתוך 10, אני לא, כאילו אתם אוכלים ביס אחד ואי אפשר לתת לזה עוד איזשהו ביס, מאוד מאוד קשה לגמור את זה, אז אני אתן לזה 1, זה היה זוועה לצערי. כמה אתה נותן לזה? 10 מתוך 0. אתה נותן לזה 0 מתוך 10 התכוונת? כן. 0 מתוך 10, וים? 1. 1 גם את, אז זה הציון של זה, חברים. אוקיי. עברנו למילה. וים הולכת לבחור לנו את החטיף הבא. אוקיי, אז אני בוא נראה. אותו. בוא נראה את כדור הארץ. כן. כדור הארץ. כל אחד שיקח לו 1. תלחצו מהצדדים ויפתח לכם מהר. פתח. וואו, חברים, איזה מרקם יש לזה. נכון, מרקם שבא לי כבר להקיא. מה זה? זה כמו ג'לי. נכון, איך בא לי להקיא כבר? תגידי, זה כמו העיניים האלה שיש, שלפעמים אנחנו אוכלים? נראה לי. זה כמו העיניים. יש לזה ריח טוב. יש פה משהו בפנים. ראיתם? תראו. יש פה משהו בפנים. זה כמו ג'ל כזה בפנים. אני מפחד ממנו. נחמד מאוד. אם בא לכם ככה איזה חטיף כזה, אתם בבית ספר או לא יודע מה, ומשעמם לכם, ובא לכם להוציא איזה משהו ככה ושיעשה לכם טעם טוב ונחמד, אז נראה לי שזה החטיף. אני אתן לו 7. אני אתן לו 7. כמה אתה נותן לזה? 8. 8? אז ציון שרום נותן לזה 8, וים כמה את נותנת לזה? 9. אני יכולה לאכול איזה אחד כזה, מי רוצה להביא לי? קחי את שלי. תודה. קחי את שלי. וואו, לשיניים. וואי. טוב, תורי, רגע, אני רוצה, אני. לא, אני, מה? עכשיו תורי, מה? לא, אני. עכשיו תורי, אדוני. טוב, תבחר, יאללה. מה אתה בוחר? מה זה הבקבוק הזה? כל אחד טוען מהכל. טוב, יש לזה 2 טעמים. רגע, איך זה כאילו אמור להיות? איך זה נפתח? רגע, איך מה? פותחים באמת? איך פותחים את זה? רגע, לא פותחים. כן, בכתב. טוב. מי שקונה את זה, אז שתדעו שיש פה כמו פקק קטן כזה שצריך פשוט עם השיניים להוציא. אני לא הכי אוהב את זה. אני אוהב שאני קונה משהו שזה קל לפתוח, לשימוש והכל, לא אוהב שמספחים את זה. תביא איתו? תן אותו. מה זה? תביא לי? לא איתם. טעמת לשני. אתה צריך לדרג הכל ביחד. צהוב יותר נחמד מהאדום. תתעמי גם את ים. חיים ועל המראת. בואו נראה. אני מדרג ראשון. אז בואו נראה להם רגע מה זה. שימו לב, זה מגיע בשתי צבעים, גם אדום וגם צהוב. אולי יש עוד צבעים שאנחנו לא ראינו, אבל בינתיים זה מה שנמצא אצלנו. זה כמו פטל כזה, נכון? זה לא איזשהו משהו מיוחד. לא, הפטל זה הרבה יותר טעים מזה. אפילו הפטל שאנחנו קונים יותר טעים מזה, אז כאילו, אני לא יודע מה או יקרה. שזה סתם שמים מים וזה פשוט אריזה כזה. יכול להיות. כמה אתה נותן לזה? 10 מתוך 7. 7 מתוך 10. כן. אוקיי. 5. 5 מתוך 10 ים נתנה, ואני נותן לזה גם, אני חושב, 4. 4, אין פה שום דבר מיוחד. זה מאוד מאכזב. מאוד מאכזב. בואו נשים את זה איך פה. בא לי לא לאכול את זה? עכשיו תורי, נכון? יאללה.
אני הולך לבחור את הדבר הגדול הזה. כולנו חיכינו לזה, והפעם אני הולך לטום את זה ונראה מה זה. מה אתם אומרים שזה? וואי. ואם זה לא יהיה לנו שימושי, מה נעשה עם זה? כאילו, עם כל יש פה הדוגמה... פלפל. נראה לי שזה הולך להיות חריף בטירוף, אם יש פה פלפל, וזה מרגיש כמו במבה. כן, כמו במבה כזאת. בואו נפתח, וואו, זה תקשיבי, הם סגרו את במבה זה. לי להכיר. אבל אני לא יודעת מה עושים, אם אנחנו לא מצלמים את זה. אפשר זה, מה זה? תבין. אני נפתח את זה איתו. טוב, דבר שאני כבר לא אהבתי איך שפותחים את זה. זה נחמד. ריח נחמד. כבר בא לי להכיר. בואי נראה. אני בחיים לא אכלתי כזה אריזה, כאילו עם אריזה כזה. בואי נראה. זה נראה כמו במבה. איזה ריח, איזה יש מסריח. לזה ריח כמו החטיף הזה שטעמנו, איפה הוא? כן, זה כמו זה, נכון? פחות או יותר ריח לא היה, יכול להיות בגלל שזה גבינה, אז זה הריח. חריף? היית? אהבתי. לא, הסוף הוא לא טוב. נחמד, זה כמו במבה ששמו אותה במקרר. טעם של מקרר כזה. ואני לא אחד שאוכל במקרר. אז ממה אתה מפחד? אוקיי. אני נותן לזה 10 מתוך 6. 2? 6 מתוך 10, כן. זה הציון שאתה נותן? אז קודם כל, יש פה פלפל חריף, זה לא חריף כמו שזה אמור להיראות. זה לא חריף בכלל. ולפי דעתי, זה מגעיל רק. נראה לי שאוכלים את זה עם איזשהו קוטג' או גבינה, נראה לי שזה יותר משתלב יפה. זה כאילו חטיף תירס בטעם גבינה כחולה, ככה כתוב פה מאחורה. אני אתן לזה 6 לנשנוש, זה נחמד כזה, 6 אני אתן לזה. כמה ים את נותנת לזה? 10. 10? מה, את הגעתי לכך? טוב, בסדר. אז ים נתנה לזה 10. ים, בואי תבחרי את החטיף הבא. את זה. ים לוקחת את זה. אוקיי. השני? הנה השני. אני חושב שזה בדיוק כמו החטיף ההוא עם השתייה ההיא. זה אותו טעם. זה אותו טעם? אתה רוצה לפתוח? לא, אני טעמתי את זה. צריך לסובב את זה, נכון? פותחים את זה בסיבוב. עם השיניים. בואו נראה. אוקיי. זה ג'לי. אמרתי רגע. לך. זה טעים. בוא נפתח לך. שלא הולך לך שיניים. סובב את זה, שים את זה בשיניים וצובב. וואי, נחמד. איך? מה, לא אהבת? זה ג'לי, נחמד, נכון? לא, אוקיי. טעים. אז רון, תן לנו ציון לג'לי הזה. 10 זה ג'לי מימי כזה. 10 מתוך 2. 2 מתוך 10. זה כל שניה 2 מתוך 10 רון. אני אתן לזה ציון של 5. זה נחמד, זה ג'לי אמור להיות, למרות שהוא קצת יותר נוזלי. אז אני אתן לזה 5 מתוך 10. בחרתי כבר על שלי. 8.5 כזה. אז ים נותנת לזה 8.5. טוב, אז עכשיו תור רום יבחר לנו. בואו נראה מה הוא בחרתי לקח. את החללית. רום בחר את החללית הזאתי, אז בואו נפתח אותה, כל אחד ייקח. איך וזה פותחים? שתי צבעים. זה שתי צבעים, אז זה נראה... מה זה? רגע, נראה לי שפותחים את זה מלמעלה. או ככה? לא. מה עושים עם זה? נראה לי רגע, מלמעלה. נראה לי לא פתחנו את זה טוב. כאילו יש פה איזשהו סימן, שזה אמור כאילו, זה כמו בושם כזה אמור להיות, אבל הפקק פה לא נפתח, אז אני לא יודע. אולי רום טוב, לא משנה. לא. זה כן, אני אתאמת מזה. כן, עושים ככה. אני מרגיש אותם. זה חמוץ. זה ספרי, אמרתי לכם, רשום על זה, ספרי בטעם חמוץ. אוקיי, בוא ניתן את שלך. זה בטעם גם חמוץ. תות שדה, וזה טעם אבטיח. ולי טוב רוב? אז הטעמים הם לא באמת הטעמים, זה לא טעם של אבטיח וזה לא טעם של תות שדה. אבל אנחנו ניתן לזה, אני בכל אופן ניתן לזה ציון של 5. זה נחמד, זה קצת מרענן, אבל לא יותר מזה. אני 7. 7? וים נותנת לזה 4. 5, 7, 4. זה הציון של החללית הזאת. ואנחנו עוברים לחטיף הבא שבא לי לטעום. וזה החטיף הזה. וואי, גם אני רוצה לטעום אותו.
דרך אגב, אני חושב שזה החטיף הזה עלה הכי יקר. אני לא יודע למה הוא כל כך יקר, אבל בואו נראה. אבל תשים גם את זה זה בכלל, כי אכלנו את זה כבר. אוקיי. וואי, תראו את כל אם אתם רואים את כל אוקיי. זה נראה קצת מגעיל. זה נראה כמו צ'יפס, או טאפו צ'יפס, או לא, משהו זה כזה. נראה טעים. בואו נראה, קחו לכם כל אחד. וזה גם יש לו את אותו ריח כמו של כל שאר החטיפים עם הגבינה. לא ריח מסריח. איזה טעם? מקלות בטעם גבינה, אבל אין לזה טעם כל כך, נכון? איזה טעם? חטיפה הכי גדול. זה נחמד כזה, אבל... אתם יכולים לראות את זה אולי בסרט, לקחת את זה איזה... בדיוק. אם אתם רואים איזושהי סדרה יפה, תוכנית יפה, אז אם בא לכם משהו לנשנש, שהוא לא כל כך כבד והוא כזה נחמד, זה החטיף. יש לזה ריח מסריח. אני ציפיתי להרבה יותר. גם אני חשבתי זה מה שאני... אבל הוא לא נורא, כן, הוא לא נורא, הוא נחמד. הוא נחמד. אני אתן לזה 6 מתוך 10. אני אתן לזה 9. 9? מה, ממש אהבת אותו? 4. ויאללה נתת לזה 4, אז זה החטיף. ואנחנו עוברים לחטיף הבא. החטיף הבא שלנו, זה שאני בוחרת. גם. מעניין, אף אחד לא בוחר ממה שאני הבאתי, מהחטיפים שאני הבאתי. כן, זה לא אנחנו. אוקיי. את ה... טוב, זה גם אני מכיר, אני חושב, כולם מכירים, בוא נראה להם רק. זה עם סוכריה בתוך הזה. שימו לב, כולכם נראה לי כבר מכירים את זה. שימו טעם. לא צריך, כך. וואי, זה קופץ. נכון. זה קופץ בפה. למה זה לא מצליח לשים? ימי. זה קופץ בפה. יש לזה רעש. נכון? לא יודע אם הם מצליחים לשמוע את זה, אבל אני שומע את הקפצוצים האלה שיוצא לי מהפה. בוא נפתח עוד טיפה. רגע, עוד טיפה. אהבתי את הקטע שזה עושה קפצוצים. אבל את זה בחרת פעם אחת? אכלת את זה פעם אחת? מזמן. כן, נגיד, זה משהו של פעם. וואי, זה קופץ. זה קופץ בפה. זה קטע? טוב, כמה אתם נותנים לזה? 10. 10? 10. וואו, ציון גבוה. 10, ואני אתן לזה 7. מה? 7, כי זה נחמד שזה קופץ בפה והכל, אבל זה נראה לי קצת יותר מדי מתוק. ואני הולך לבחור, תורך רום. תבחר לנו. רום הולך כמובן על החטיף הזה, שזה נראה כמו חול. חול זה ממש גנטי. טעים. כן. תקשיבו, היה לנו פעם חול גנטי, מי שלא יודע. חול גנטי. וואו, זה תקוע כזה, רום. קח לך אחד. ים. התחילה. וואו, זה נשפך. בוא נשים טיפה. אוקיי, שימו לב, זה כמו חול. כן. חול בצבעים. בוא נרגיש את המרקם. רגע. לא, אנחנו צריכים לאכול הכל. למה? וואו. צריך לאכול הכל. כי יש הרבה צבעים. זה טעים. אני שמה את זה מעל הסוכריה. נכון, האמת שאפשר לאכול את זה עם סוכריה, באמת. זה נחמד, עכשיו שאני חושב על זה, באמת אפשר לקנות סוכריה ופשוט לשים על זה, זה נחמד. שתי שילובים ביחד. זה שילוב מנצח. אבא, תטעם. שילוב מנצח. שימי, אוקיי. שילוב ממש טוב. וואו, אולי יצא פה משהו, יא. רום, איך זה? מה אתה אומר? טעים. טעים? טעים, בסדר, כמה? אנחנו צריכים להביא ציון. 10. 10? טוב, שימו לב, רום מתלהב ואוכל את זה כאילו זה קוסקוס, תסתכלו איך הוא פיזר את זה. אני ניתן לזה ציון 8.5 גבוה, כי באמת זה חטיף ממש טעים, וגם אפשר להשתמש בו כמו שים אמרה, עם סוכריה, לקנות סוכריה ופשוט לשפוך. כמובן לא לשפוך כמו שרום שפך פה. כאילו זה קוסקוס. וים, כמה את נותנת אמרת? 10. 10, 8.5, ורום אמר? וואי, הגעתי לתכלת. 10? יש הבדל בין הטעמים בין התכלת לצהוב? כן? אוקיי. אנחנו עוברים לחטיף הבא, וזה החטיפים שבעצם אני הבאתי לים ורום, ואני רוצה לראות מה ים ורום ייתנו ציון לדברים האלה. אז אני אתחיל בחטיף הזה, שהאמת שגם אני פעם ראשונה רואה את זה. וואי, זה ריח חקוק. אננס טבעי, רגע, זה אננס מיובש, חברים. איך? יש לזה ריח, אני לא רוצה להגיד לכם כמו מה.
לא רוצה להגיד לכם כמו מה, אבל אנחנו חייבים לטעום את זה, זה לא נחתך, קחי חתיכה על כל מקרה, ואני לא אקח גם חתיכה על כל מקרה, ואני אקח חתיכה. איך זה יותר מעדיף זה לא נורא. לאכול? לא, זה מגיע רצח. זה לא נורא, אני יכול לאכול את זה. זה אננס מיובש, חברים. אני לא יודעת. אננס, לא יודע אם אתם רואים את זה כל כך, אבל זה נראה ממש מיובש. ואני אתן לזה ציון של 5. כמה אתה נותן לזה רום? לאננס? 0. 0? ואת? 0. ממש לא אהבתם את זה, אה? לא התחברתם. אני רואה עדיין מתלהבים מההפקה הזאת. וואו, נראה כמו הפקת יום הולדת. הייתי ממליצה לכם לקנות אותה באמת. ונעבור לדבר הבא, שימו לב. אני בוחרת. קוקוס כן. טבעי מיובש. אז אם היה לנו פה אננס מיובש, אנחנו עוברים לקוקוס. אני כן אוהבת קוקוס, אבל אני לא יודעת אם אני אחד. אוהבת קוקוסים. רום, קח אחד. קוקוס? קוקוס. לא אוכלת את זה בחיים. לא, טעים. וואי, טעים. מה את אומרת? כן, עכשיו אני נשש מזה הרבה, חברים. באמת, אני לא יודעת מה יש לך. אתה אוהב רק את הדברים מגעילים. רק את הדברים המגעילים אני אוהב? כן. טעים. את הסוכריה אתה לא אוהב, היא ממש טובה. אז כמה אתה נותן לזה ציון? 0. 0 גם? ועד? 5. 5. אז אני אתן לזה 7. זה לא הכי מגעיל בעולם. זה לא, זה אפילו טעים, זה נחמד, זה כמו נשנוש כזה שאתם יכולים לראות, לאכול תוך כדי שאתם רואים איזשהו סדרה. וזה קוקוס, טעים. זה יותר טעים. ואחרון חברים, הגענו לדבר האחרון. יואו, איזה בזם. אני נראה לי שלרום מתערבב כל הטעמים, כי הוא מערבב פה גם אבקה, גם סוכריה, גם קוקוס, גם אננס יבש. החטיף האחרון זה מנגו מיובש. מנגו מיובש. למה הכל מעובש? אני לא אוהבת מנגו. אוקיי, שימו לב לחתיכה הזאת של המנגו. אני בקושי אוכל. יש לזה ריח אבא, תן חצי. של מנגו. בואו ניתן לכם חתיכה קטנה כל אחד. אני לא אוהבת מנגו. אוקיי. ואפס. וגם אני אקח חתיכה קטנה. 0, 0, 0. וניתן. לא רע. מה? אתם אוהבים מאוד את הדברים מגעילים. לא רע. זה לא רע, זה רע. 0. היית אוכלת מזה נגיד עכשיו אם היית רואה איזושהי סדרה ביוטיוב? לא. לא היית אוכלת? טוב. נחמד מאוד. אני פשוט לא אוהבת מנגו, אז מי שאוהב מנגו שכאילו יקנה את זה. כמה אתה נותן לזה? 0. כמה את נותנת לזה? 7.5. 7.5. אני חושב שאם סבתא הייתה פה הייתה נותנת לכל הדברים האלה 10. אני אתן לזה גם 6, 6.5. זה בדיוק כמו האננס המיובש. אבל כל הממתקים היא תיתן 0. לכל הממתקים היא תיתן 0, זה בטוח. וזה מקבל ממני 6.5, כי זה גם נחמד, זה לא נורא, אבל זה גם לא משהו שאפשר יותר מדי לאכול אותו, אז הוא מקבל את ה6.5. אז זה הממתקים שטעמנו עד עכשיו. ואנחנו מוטים על זה. ים ורום ממשיכים לטעום וליהנות מהממתקים האלה, אני מקווה שלא יהיה להם חורים בשיניים. אוקיי חברים יקרים, אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם והצלחנו לסקר לכם את הממתיקים והחטיפים האלה בצורה טובה. תרשמו לנו בתגובות כמובן אם הייתם רוצים שנוסיף עוד איזשהו חטיפים או שנעשה עוד משהו שאתם אוהבים. כמובן שגם ים וגם רום מאוד מאוד ישמחו. ובנוסף, מאוד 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 יכול להיות, בגלל שהרבה מכם ביקשתם להצטרף אלינו לבלוגים, אז יכול להיות שבאחד הבלוגים הבאים אנחנו גם נשלב את אחד העוקבים שלנו איתנו בבלוג. אז כמובן כל מי שרוצה ומעוניין שירשום לנו אני בתגובות, ואנחנו נשלב אותו בהמשך הבלוגים הבאים. ים ורום, אתם רוצים ככה לסכם איך היה לכם עם כל החטיפים? האמת היא שחלקם היו לא וחלקם היו כן, אז אני דווקא מאוד אהבתי. מאוד אהבת את החטיפים, את הבחירה בסך הכל מרוב הממתקים? איך הייתה הבחירה שלי של הממתקים שאני הבאתי? לא. לא. אוקיי, ורום, איך אתה מסכם? מה שהבאת? את החטיפים שאתם קודם כל קניתם, איך היה לך? טעים, ושמה שאתה הבאת היה קצת טעים ומשהו בכלל טעים. לא טעים. אז זהו חברים יקרים, אנחנו הגענו לסיומת של עוד ולוג שלנו. מאוד מאוד מקווה שנהניתם.
תודה רבה לאה, תודה רבה לרום, ונתראה בבלוג הבא! להתראות, ביי ביי.